היום אני רוצה לדבר איתכם קצת על הברזנט שלנו, על השמשונית שאיתה אנחנו משתמשים בטכניקה של אדנית. מה שאתם יכולים לראות פה זה אדנית, שכמו שאתם רואים תפסנו בתוכו את הברזנט, את השמשונית הזאת, כדי למנוע בעצם מגע של צמח עם העץ עצמו ולשמור על האדנית, ובלי שום קשר ליצור אטימה מוחלטת, ככה שאני יכול לשלוט בניקוז ולקדוח אותו ברגע שאני רוצה בתוך האדנית, לחבר לאמבטיה של השמשונית, ואז אני שולט בניקוז בצורה מקסימלית, ואין לי סתם טפטופים שהם לא נשלטים בגינה. זה דבר אחד, זה מגן על העץ, זה תחולה על הצמחים, זה שליטה בניקוז. בלי קשר, הדבר הזה מאוד חזק וגם לא מזיק לצמחים. אין פה שמנים שמופרשים או רעלים מסוימים שמופרשים לשורש ויכולים להרוג אותו. את השמשונית הזאת כל אחד יכול לקנות. אנחנו קונים את זה בדרום תל אביב, ברחוב הרצל, יש שם הרבה מאוד ספקים שישמחו למכור לכם שמשונית לפי גודל שתבחרו. זה בדרך כלל בא בגליל באורך של 2 מטר, ברוחב של 2 מטר, אורך, אתם יכולים כמה שאתם רוצים, וזה פשוט מאוד, אתם קונים, חותכים שם הכל, ויכולים כל אדנית שיש לכם עץ בשביל לשמור עליה, לשים את השמשונית הזאת בתוכו, ולהיות, לישון בשקט בלילה שהעץ יחזיק מעמד והצמח יגדל בתשתיות הנכונות. להתראות.